אהבתם את משחק הדיונון? הנה משחק פסיכי ואמיתי שלא תאמינו ששודר בטלוויזיה. בתוכנית אפקט הפחד היו צריכים מתמודדים לפגוש את הפחדים הקשים ביותר שלהם במטרה להרוויח $50,000. וככה זה הלך. בסיבוב הראשון ביצעו המתמודדים פעלו לוליווד עם מסכן חיים כמו קביצת בנג'י ממסוק. בסיבוב השני אכלו את הדברים המגעילים ביותר על כדור הארץ או פגשו את מיטב פרוקי הרגליים. בסיבוב השלישי והאחרון הביאו המתמודדים את גופם לגבול קצה היכולת האנושית בתקווה לזכות בפרס הגדול. כל מתמודד שלא הביס את הפחד או נפגע איכשהו, הודח. כמה היו צריכים לשלם לכם כדי שתלכו לתוכנית?